הוא היה אומר, אין בור ירחת, ולא עם ארץ חסיד, ולא הביישן למד, ולא הקפדן מלמד, ולא כל המרבה בסחורה מחכים. כלומר, שאין האנשים משתדל להיות איש, זה מאוד יפה. כן, זה הלל. קודם כל, אדם שהוא בור, הוא לא יכול להיות קרוב אל הקדוש ברוך הוא. ירחת. למה? צריכים להבדיל. מה זה באמת עוון, מה זה באמת לא עוון, מה זה דין. היום עכשיו בתוספות למדנו, יש דברים של מנהג. אתה רוצה לעשות חומרות, להיות ירא חטא, להיות ירא מהחטא, אתה צריך לדעת מהו החטא. אני פעם שמעתי מאחד הגדולים שמע דבר יפה. אומר, אם יהיה דבר שיש בו חשש של סם, פעם היה בעיה עם הטיילנול, אני זוכר את זה, כאן באמריקה, שמצאו בטיילנול, באחד מהם מצאו רעל. אז אנשים לא נגעו באפקה. אפילו שהחברה אמרה, רבותיי, אתם טועים, רק אחד מצאנו איפה זה היה, באיזה חברה, ובכל זאת מכרו את זה בעשירית המחיר, תיקחו רק. למה? אדם לא רוצה להיכנס לאיסור, נכון? אתה צריך לדעת מהו האיסור. אין בור, אם הוא לא למד תורה, לא למד הלכות, איך הוא יכול להיות להיזהר מן החטא, להיות ירחת, להוסיף על זה? ולא, יש סיפור מרבי יוסף חיים מאוד יפה, ולא עם הארץ חסיד. רבי יוסף חיים מספר שפעם אחת בבית של תלמיד חכם אחד אישה ילדה ולא היה קר, אז הדליקו אש, הבעירו אש. אז היה שכן עם הארץ ובא לבית הרב, לקח את המטריה שלו ונכנס לרב. אומר לו, יש מצוות הוכחה, אני מוכיח אותך שאתם הדלקתם אש, אני ראיתי שיש עשן. אז אומר לו אותו הרב, בוא תראה מה ההבדל ביני לבינך. אני עשיתי מצווה, פיקוח נפש, דוחה את השבת, אישה יולדת, יש לה פיקוח נפש. ואילו אתה, עשית כמה איסורים. הוצאת את המטריה שלך מרשות היחד לרשות הרבים, פתחת אותה, עשית אוהל, הכנסת את זה מרשות הרבים לרשות היחיד, עוד פעם. כן, עשית כמה איסורים, ואני עשיתי מצווה. אין עם הארץ חסיד עם האדם, עם הארץ. אני ראיתי את זה הרבה פעמים, הרבה פעמים. אנשים שלא למדו את המותר עושים אסור, ואת האסור עושים מותר. אנחנו צדיקים גמורים. פעם היה יהודי אחד שומר תורה ומצוות, שומר תורה ומצוות. ובאו אליו אורחים. אז ביום השבת הוא הסתכל שלא היה לו מספיק מים בסמבר. רצה לקיים מצוות הכנסת אורחים. אז הוא עשה, לקח מלא מים מהברז. אמרתי לו, איך אתה עושה את זה? הוא אומר, זה על האש, מה הבעיה? לא אמר, ארץ חסיד. אם לא למדת את ההלכות, אתה לא יכול להיות פתאום לעשות הכנסת אורחים. אני רואה אותו אדם רוצה להוכיח, לקיים מצוות תוכחה. תוכחה עשית עבירה. קודם כל תלמד, אחרי שתוכל ללמוד, נוכל לדבר איתך מה לעשות הידור. חסיד, אתם יודעים מה ההבדל בין צדיק לחסיד? צדיק זה מקיים את המצוות. חסיד זה עושה לפנים משורת הדין. פעם קראו להגאון מבינה חסיד, אז הוא התפיד עליהם. אמר, אני לא חסיד, אני שומר רק את ההלכה. חסיד זה עושה יותר ממה שצריך. אז עם הארץ לא יכול להיות לעולם חסיד. למה? הם עושים להם את ההלכות שלהם. אני הייתי בפרס שנים רבות, וראיתי שם לא למדו תורה הרבה אנשים. כל אחד היה חושב את עצמו צדיק גדול ועושה את הכל הפוך. הפוך מהתורה. למה? לא למד. לא חס ושלום שהם לא אנשים טובים, אלא הם לב טוב. לב. לב לבד זה לא מספיק. ואני אספר לכם סיפור מאוד יפה. אומרים שבמלחמת ששת הימים, אדם אחד נפצע מאוד קשה. מאוד קשה. אז האמא באה לבקר אותו. אז היא באה לבית חולים, היא מדברת לילד, אז אומר לה, הרופא, הוא לא שומע מסכן, הוא בקומה, הוא לא שומע. אז היא אומרת לו, טוב, שיפתח עיניים, יראה אותי. היא אומרת, אני לא יודע אם הוא רואה בכלל. אחר כך היא אומרת, טוב, שילך איתי כמה צעדים. אמרתי לך, הוא עכשיו לא יכול לזוז, הוא בקומה, אני לא יודע מה יהיה איתו עוד כמה שעות. הוא לא יכול ללכת, הוא לא יכול לשמוע, הוא לא יכול לראות, הוא כלום. אבל את יודעת, יש לו לב טוב. אז היא אמרה, אם הוא לא שומע ולא הולך, מה, אני צריכה את הלב טוב הזה? יש לי לב טוב. הרבה אנשים אומרים, אני יש לי לב טוב, אני דתי, יש לי לב טוב. חביבי, אם אתה לא שומע ולא הולך, ואין לך מוח, ואין לך יד שמניח תפילין, מה זה הלב? לב לבד זה כלום. לא עם הארץ חסיד. הלב לבד לא יכול לעשות את האדם חסיד. חסיד זה צריך להיות לדעת גם אפילו בין אדם לחברו. אתם יודעים את הסיפורים, רבי ישראל מסלנט, מאוד סיפור יפה, שפעם הוא הלך לאיזה בית של עשיר, הזמין אותו, והוא לקח מים בצמצום, נטילת ידיים, לקח קצת כוס, עשה נטילה. אז אמרו לו, תלמידיו, למתנו רבנו,
אנא משה הרבה מיה ויעבו לי הרבה חסודה, תשתו עם הרבה מים ויהיה לך הרבה שפע מהשמיים. לימדת אותנו שצריך לשטוף את הידיים עם הרבה מים, למה עשית צמצום? אמר להם, אני אגיד לכם למה. אני ראיתי שיש שם משרתת אחת, ומי המשרתת? שאלתי, ילדה יתומה, אבי המת. אז המשפחה העשירה, לקחו לגדל אותה כאילו, והיא עושה להם דברים קטנים. אז אני אשתול הרבה ידיים שהיא תלך לבאר, אז לא היה להם ברזים בבית, תלך לבאר לשאוב מים בחורף הזה, בקור הזה. יותר טוב שאני אשמור את ההלכה במינימום, ושהילדה הזאת לא תסייר. עוד מספרים עליו סיפורים יפים, שפעם אחת הוא הלך לבית הכנסת, והיה לו יורצייט של אביו. לאשכנזים יש חוקים, היה אז בזמנו חוקים, לא כולם אומרים קדיש. אחד אומר קדיש. ויש להם זכויות. מישהו על אבי, מישהו על בנו, מישהו על ביתו. אז בא יהודי אחד שם ואמר, אני יכול לומר את הקדיש, היה על ביתו. אז הגבאים אמרו, לא, הוא מגיע לו. הוא על אבא שלו. אבא קודם לאחרים. אז הוא אמר, לא, לא, לך לך. במקומי תגיד את הקדיש. כשהוא יצא, הוא אמר לו, עשית כיבוד אב? אמר לו, עשיתי מאוד כיבוד אב. אבא שלי כל כך שמח בגן עדן, שאיזה אדם מסכן כזה אומלל, שהבת שלו מתה, שהוא כיבדנו אותו לומר קדיש. זה החסד הזה שעשיתי, זה שאומר. ולא עם הארץ חסיד, ואי עם הארץ, מה היה אומר? זה מגיע לי. אני הראשון, אתה בלבל את המוח, לך. אבל בא החסיד, ומראה לך שלפעמים הוא מוותר על מצווה, בשביל מצווה יותר גדולה, כדי שיהודי שביתו מתה, יגיד קדיש, קראתי על זה, שהוא נהג, לא יודע באיזה הוא היה, והוא קיבל את האדם הזה שביתו מתה, אפילו שלא היה מגיע לו, שלא זה היה על אביו, ולא זה היה על ביתו, הוא אמר, אבל היהודי הזה שביתו מתה, שהוא עצוב והוא בצרה, תן לו להיות שמח, תן לו שיכבד את הבת שלו, והוא ירגיש טוב על הלב. ולא אמר ארץ חסיד, אדם שלא למד, לא יכול לקיים את המצוות כהלכה, וכל שכן בחסידות, שזה לפנים שורת הדין. מספרים, המשנה ברורה כותב, תקראו אותו בהלכות שבת, בחלק שלישי, כותב, אני אומר לכם, מי שלא למד הלכות שבת, יעשה בשגגה חילול שבת. כך הוא כותב. יכול להיות שהוא מתפלל, מניח תפילין, שומר שבת, צדיק, הכל, נותן צדקה. אבל הוא מחלל שבת בחס ושלום בשגגה. שזה חמור מאוד, צריך להביא קורבן על זה. אם זה לא היה חמור, התורה הייתה מחייבת אותו בקורבן. אתם יודעים מה זה קורבן? אתם אולי לא מבינים את זה. אדם חילל שבת, נגיד, בגליל, הוא צריך להביא, לקנות כבש, לבוא לירושלים, ולבוא ולסמוך עליו, ולעזוב את העבודה שלו, ולקנות את הכבש הזה, ולבדוק אותו שלא יהיה בו מום, ולהביא אותו לבית המקדש. זה כמה ימים בזבוז. הקורבן זה לא דבר קל. ולמה הכל מביא קורבן? שאתה חטאת. מה חטאת בשוגג? מה, הוא לא ידע שהיום שבת, הוא לא ידע שזה אסור. כמו שאנשים, כך הוא כותב בהקדמה שלו. מה, האדם לא יודע שדברים אלה אסורים בשבת. לפעמים אתה עושה בורר בלי לדעת. אדם עושה לפעמים, הנה, מבשל, אמרתי לכם על היהודי הזה. רוצה לכבד את האורחים שלא הוסיף מים בשבת. הוא בישל מים, עשה בישול, עבר על איסור בישול. צריך להביא קורבן על זה. אבל מה? לא למד, לא מרשעות. לכן, בלי תורה אין כלום. ולא עם הארץ חסיד. קודם כל צריך ללמוד תורה, אחרי שתלמד תורה ותדע את התורה, לכן לא לחינם חז"ל אמרו, תלמוד תורה כנגד כולם. זה הכי חשוב במצווה. יש סיפור בירושלמי מאוד יפה, שרב אחד שלח אותו לטבריה, את בנו, שלח אותו שילך לישיבה. והנה הוא שומע שהבן שלו נעשה חסיד גדול, כל היום מתעסק עם אנשים חולים, מתים, וקובר אותם, ולוקח בירושלמי אומר. אז אמר לו, אביו, אין קברים בציפורי ששלחתיך לטבריה. אני שלחתי אותך לטבריה ללמוד תורה. קודם כל תלמד תורה. קודם כל, לפני הכל, לפני כל מצווה ומצווה. לא עם, הארץ חסיד. אדם שלא למד תורה, אין לו כלום. הוא יהיה טוב, לב טוב, כמו שאמרתי לכם, לב טוב. מה זה לב טוב? זה עוד כלום. יש לו לב טוב, הוא אדם טוב, האדם רוצה לעשות טוב, אני אעשה את הכל הפוך, הכל לא יקיים. בעזרת השם מחר, תסתכלו טוב על הסוגיה, אם אתם רוצים שנעבור לסוגיה.